הגענו על קו הטלפון, טל ממודיעין, שלום לך. שלום. כן, אז מה בפיך? אני גם פרילנסרית, אני עובדת בגנים כמדריכה, ואני גם שכירה בתור מטפלת ברפואה משלימה. רציתי לדעת אם כפרילנסרית אני זכאית לדמי אבטלה. אני עובדת יותר משנה. כן. שנה וקצת, שנה ושלושה חודשים. ואם כן, אז אם אני צריכה להגיש את הבקשה לדמי אבטלה כפרילנסרית בנפרד מהבקשה לדמי אבטלה מביטוח לאומי. טוב, טל, תישארי איתנו כדי לשמוע גם את התשובה. נשאל אותך, עורכת הדין ורבנר. בעצם אנחנו, יש הרבה מאוד שאלות של פרילנסרים, כמו שאתן שומעות, הרבה מאוד עצמאים פונים אלינו. יש לטל מה לעשות עכשיו? אני... עצמאים זה נושא יותר ש... אני יותר יכולה לענות על יחסי עבודה בין מעסיקים לעובדים, מאשר לומר לך עצמאים מה הם יכולים לעשות, כי המשק לא באמת בנה את זה בצורה כזו, שיש כל כך הרבה אפשרויות. אבל היא גם עצמאית וגם שכירה לצורך. השאלה אם היא הפסיקה לעבוד בשני מקומות העבודה? כאילו, גם כפרילנסרית וגם שכירה? רגע, טל איתנו, בואי נשאל אותה. טל, את שומעת אותנו? לא, לא כל כך. אז בואי נחזור על השאלה הזאת אלייך. כן, אורנה. אני שואלת, האם את הפסקת לעבוד בשני תורות העסקה, או באחד מהם את ממשיכה ורק בשני הפסקת? אני בשניהם אמשיך. אבל כרגע אני לא עובדת. בכלל לא. לא כשכירה ולא כפרילנסר. אני עובדת את הבת שלי לבד, כן. אוקיי, אז אני מציעה לך קודם כל, תבדקי באתר שלנו, האם כפרילנסרית בתחום שלך, את עשויה להיות זכאית, כי יש שם תנאים מסוימים גם לגבי פרילנסרים. בכל מקרה, אם את זכאית גם ביותך שכירה וגם כפרילנסרית, את יכולה להגיש בקשה אחת. אם את זכאית רק כשכירה, אז גם תגישי בקשה כשכירה, ולגבי הפיצוי על עבודתך כפרילנסרית, אם את לא זכאית לדמי אבטלה, לא תפוצי. כלומר, אורנה, צריך לפצל, לצורך העניין, אם בן אדם מסוים הוא גם שכיר וגם עצמאי, צריך לפצל את הפניות שלנו. יכול להיות שהיא זכאית בשתי הסטטוסים, יכול להיות שגם כפרילנסרית היא זכאית וגם כשכירה, היא תצטרך לפרט לנו את ההכנסות שהיו לה בשנה האחרונה, על מנת שנפצה אותה בהתאם. יש מי שיאזין לנו כשאנחנו פונים עכשיו לרשויות, כי אנחנו יודעים שמספר המובטלים וגם עובדי אלה שמגיע להם חל"ת, בעצם מוצאים לחל"ת, זה מספר שמציף עכשיו את המשק. יש מי שיאזין לנו עכשיו בשלב הזה? אצלנו אני יכולה לומר שיש. העובדים אצלנו שיצאו בעצם לעבודה מהבית, שאולי נדבר על זה עוד מעט, כולם העבירו את הטלפונים לפלאפונים, וכולם נמצאים בקשב ומענה מהבית, ומעבר לעמוד שנבנה על בסיס השאלות האלה, ואנחנו קשובים לחלוטין. יותר מזה, אנחנו אפילו ביחידה הספציפית שלנו, וזה צריך לציין את העובדים שלי לשבח, הם אפילו מסייעים לעבודה, לשאלות לציבור, לכוח אדם בשעת חירום, שזאת יחידה אחרת. זאת אומרת, אנחנו ממש, הזרוע נרתמה לעניין שיהיה מענה לציבור, ובסופו של דבר התוצר הוא שבאמת אפשר לראות אצלנו את כל השאלות בכל התחומים, לא רק ביחסי העבודה. טוב, עוד שאלה שיש לנו דרך הפייסבוק, ואני גם מודה שאני מקבלת את הפניות האלה בימים האחרונים בעצמי, אם מישהו נמצא בקבוצת סיכון, אבל צריך להמשיך לעבוד, ואפילו אולי יהיה צריך להמשיך לעבוד בגלל שהוא חלק ממערך העבודה החיונית, מה הוא צריך לעשות עכשיו? אני נמצאת בקבוצת סיכון מבחינת הגיל. אני ממשיכה לעבוד? אני לא בבידוד, כל עוד לא הגענו... לא, אבל לצורך העניין, אני מניחה... אני יכולה לעבוד. אני מניחה שמדברים יותר על אנשים שהם אסמטיים או חולי סוכרת, או בני 75 ומעלה, או 70 ומעלה. אז שוב, ניתן להוציא אותם, גם אנשים עם מוגבלות, ניתן להוציא לחל"ת, ניתן להוציא לעבודה מהבית. אם יש, ושוב, אנחנו נכנסים לעבודה מהבית, אם יש אפשרות לעבוד מהבית, גם טכנית, וגם אם המעסיק מסכים לתנאים. אבל אפשר לדרוש את זה? זאת אומרת, לעבור לעבודה מהבית? דרך העובדה שאני באמת זכאית לזה מתוקף היותי בקבוצת סיכון? זה לא קשור להיותך או לא היותך בקבוצת סיכון. ברגע שהמדינה באה ואמרה בתקנות שעת החירום ובצו בריאות העם השני, שאנחנו אמורים לצמצם את כוח האדם בחוץ, אז המעסיק, גם אם העובדים שלו יש להם בעיה כזו או אחרת, חייב
למצוא פתרון שהוא לא בעסק, ולכן הוא שולח אותם הביתה. אבל יש אנשים שהם כן בקבוצה, שהם כן עובדים בעבודות חיוניות, ואני מודה שאני... את מדברת אולי על בידוד. לא, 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 ממש לא. אנחנו מקבלים הרבה מאוד פניות. אנשים שנמצאים בקבוצת... לא, בקבוצת סיכון, אבל הם עובדי מפעלים לצורך העניין, עובדים במקומות שהם מקומות חיוניים. יש הרבה מאוד מקומות חיוניים במשק, אנחנו קצת שוכחים את זה. עובד חיוני, אז מכילים עליו את פרק ד' לחוק שירות עבודה בשעת חירום. זה סיפור אחר. העובדים האלה חייבים להגיע לעבודה. אבל מה קורה כשהם בקבוצת סיכון? זאת בדיוק הנקודה. כרגע אין לנו מענה אחר, הם חייבים להגיע, אבל מה שאני הייתי, זה לא שאין מענה. לא, כי יש אנשים שהם אסמטיים, יש אנשים שהם חולים אונקולוגיים. התשובה היותר מדויקת זה שהוא צריך לפנות למעסיק ולהסביר לו. הרי עסק שהוא נמצא בשעת חירום, הוא חייב לתת את השירות, העובדים חייבים להגיע. עדיין אפשר, ובקרוב יהיו גם ועדות, עדיין לא, זה עוד לא טפטף למטה כל ה... שאלה היא, אם אותם אנשים... תהיה ועדת בריאות, אני רוצה להשיב, ככל שמדובר בעובדים חיוניים, משק חיוני, מפעל חיוני בשעת חירום, מוקמות ועדות בתקופות האלה שדנות במקרים הספציפיים האלה, תהיה ועדת בריאות וועדת תעסוקה. ועדת בריאות למשל תכלול רופא שיוכל לדון בעניין הזה ולהחליט אם הבן אדם באמת לא יכול להגיע. כשדיברנו לפני 5 שניות, כן. זה היה על עובדים באופן כללי, עובד באופן כללי. זה סיפור אחר. עובד חיוני, לכאורה, חייב להגיע לעבודה. זאת, לשאלה הזאת יהיו ועדות שידונו.